שלום, אנחנו ממשיכים היום לזהות ולהכיר את האות סמך במילים שונות. סוכר, הנה האות סמך בתחילת המילה. סיפור, הנה האות סמך. ספל, הנה האות סמך. סנדל, הנה האות סמך. סליחה, הנה האות סמך. לפנינו מילים שונות המתחילות כולן באות סמך. סוכר, האות סמך, הצליל סו, נכון. סיפור, האות סמך, הצליל סי, יפה מאוד. ספל, מה שומעים בתחילת המילה? ספל, סה, האות סמך, נכון, הצליל סה. סנדל, סה, נכון מאוד. וסליחה, ס. במילה סליחה, הסמך בורחת מהר. ס, סליחה. כל המילים הללו מתחילות באות סמך. בואו נבדוק מילים נוספות. סולם, ברור, הנה הסמך. כינור, לא. ספר, בהחלט. נמר, לא. סנאי, בוודאי. טנק, לא ולא. הנה האות סמך. מאילו מילים נמתח קו אל האות סמך? מהמילה סולם, מהמילה ספר ומהמילה סנאי. כל המילים האלו מתחילות באות סמך. אז מה ראינו, חברים? גם האות סמך, הצליל ס, יכול להופיע בצורות שונות. לפעמים סה, כמו במילה ספר. לפעמים סי, כמו במילה סיפור. לפעמים סו, כמו במילה סולם. נבדוק גם באות הבאה שנלמד, האם גם האות הבאה מופיעה בצורות שונות. ניפגש בשיעור הבא.